המחור שלנו כולו מחובר. אנחנו מתחילים עם התעלות לעצמות. יש לי כאן את העצמות, מציץ, כל מה שצריך. זה תהליך ארוך, אז נתחיל בלי לדבר יותר מדי. סיימתי להרכיב את העצמות, וזה מה שיוצא בינתיים. נראה ממש טוב. בגדול השלב הזה אמור לקחת בין 3 ל-4 שעות. השלב הבא זה לעשות את הסגירות כאן, במכפלות. כאן למטה, וכאן, וכאן, וכאן. וכמובן בסגירה מאחורה. ואנחנו עושים שם ניטים. זה מה שאני הולכת לעשות. נמשיך מחר.